الموت لإسرائيل. נסראללה, מגדולי האויבים של ישראל בכל הזמנים, היה בין הטיפוחים החשוב ביותר של המשטר האיראני בעולם הערבי, ועכשיו הנכס הזה ירד אפוא לטמיון. חסן נסראללה כונה הסייד, תואר השמור למי שטוען שהוא נצר של משפחת הנביא מוחמד, כוחו והשפעתו הקימו לו תומכים ומתנגדים בשפע. בעת ובעונה אחת הוא היה אחד האנשים הנערצים ביותר באזורנו, מיליוני שיעים סרו למרותו, ובלו בשקיקה כל מילה שיצא מפיו. אבל גם אחד המנהיגים הסנועים ביותר, לא רק בקרב מתנגדיו בלבנון, אלא גם בסוריה, במפרץ ועוד ועוד. هذول الناس انه يفرحوا من حق هذول الناس انه يعبروا عن شعورهم بالفرحه بعد مقتل زعيم حزب الله اللبناني المجرم حسن نصر الله هذول الناس هن اللي قتلهم اولادهم حزب حسن المجرم بن دروم لبنان ولد بكفر بزوريا ليصور לפני 64 سنين ובהמשך העביר את רוב חייו בפרוור הדרומי של ביירות, הדחיה, שבה גם נמצא את מותו. דרסי שעטר יותר, כל אלה מעלמים כאן יחיבו. עמרו שסבע שניין, הוא ילף גטה, גטה היה, מתל גטה, היה גטה, ילף וערס. הוא יעיית לאחותו, תעוסל לו וראי. נסראללה ניסה לפטמה, שמעולם לא נראתה בתקשורת, והיה אב לחמישה ילדים. הצעיר שבהם, הדי, נהרג בחילופי אש עם צהל בדרום לבנון ב-1997 וגופתו הוחזרה במסגרת עסקת חילופי שבועית. كيف تلقيت خبر استشهاد نجلك؟ طبيعي انك متماسك وواثق ومطمئن وراضي كل اباء شهدائنا هيك. עוד בצעירותו התמסר ללימודי דת, קודם כל במוסדות השיעים בלבנון ואחר כך בקום שבאיראן ובנג'ף שבעיראק. על אף שלא הגיע לדרגה גבוהה בסולם ההיררכיה הדתית, הוא נהג לטבל את נאומיו בקטעי קוראן והפגין בקיאות במסורות האסלאמיות. הפעילות הפוליטית שלו החלה בשנות ה-70, כשהצטרף לתנועת אמל השיעית, וכשמשמרות המהפכה של איראן הקימו את חיזבאללה ב-1982, נסראללה חבר לשורות הארגון, לצד אחרים שלימים יובילו אותו, ובהם עימאד מורניה. מצעירותו ראה את עצמו שליח של המהפכה האסלאמית באיראן. אנחנו נעתקד באן עלינו אן נזיח אל-חאל אל-אסתעמאויה ואל-אסראיליה ואן יקון לבנאן ליס ג'מהוריה אסלאמיה ואחדה ואנמה ג'וזא מן אל-ג'מהוריה אל-אסלאמיה אל-כוברה אלתי יחכמוה סאחב אל-זמאן ונאיבהו בל-חק אל-ולי אל-פקיה אל-אימאם אל-חומייני. השנה החשובה בקורות חייו, 1992, אז חיסלה ישראל את מזכ"ל חיזבאללה הקודם, אבאס מוסאווי, ונסראללה, שהיה ממקורביו בצמרת הארגון, קיבל לידיו את המושכות. משלב זהו והדרגה, תוך כדי הלחימה של צה"ל בחיזבאללה בדרום לבנון, נסראללה הפך דמות מוכרת בישראל דרך נאומיו, שבהם הביא לידי ביטוי מלא את הקריזמה שלו, לצד השימוש בתרגילי לוחמה פסיכולוגית, ולעיתים גם הומור ושמחה לעיד, לעידנו. אנחנו נראהן על החג'ם אל-חסאיר ענדהום, והדה אל-חג'ם סייסדד יומן בעדי. אל-אן סייחרוג'ון וגדן סייחרוג'ון. اذا اودوا ان يحتفظوا ببقيه جنودهم عليهم ان يساوموا الخروج الاسرائيلي حتى هذه اللحظه لم ياخذ اي اشاره اي تلميح انه هول جنديان احياء او اموات او واحد ميت واحد طيب وما بيعرف شيء مصدر موثوق سمعي بلبنان قال له انه الجنديين ميتين هلا هذا المصدر الموثوق تعرفوا هلا هيو له جام كما بيتوين سيوريين شنصربوا بتودعه למשל, הדימוי המעוות של ישראל לרשת של קורי עכביש שתיפרם בקלות, בנאום שנשא מיד אחרי הנסיגה של צה"ל מלבנון בשנת 2000. אין ישראל הזה, אלתי תמליקו אסלחת הנוויה, ואקוע סלח ג'ו, פיל מנטקה, וואללה היא, היא אוהנו מן בית אל-ענקבות,
والله هي أوهن من بيت العنكبوت. במלחמת לבנון השנייה נסראללה הפך לאיש המשוואות. קודם, כדי להשוות ולהעלות תוך כדי מלחמה, למשל באיום לתקוף מעבר לחיפה, אם ישראל תרחיב את התקיפות בלבנון. אנתם ארדתם חרב מפתוחה, אנחנו זהיבון אל החרב מפתוחה. אל החיפה, וסדיקוני, אל מה בעד החיפה, ואל מה בעד חיפה. ואחר כך, כדי לתחזק את משוואת ההרתעה עם ישראל, במיוחד אחרי שאיראן הגדילה בצורה דרמטית את מלאי ואיכות הנשק שבידיו. من فوق نتانيا يعني من اول نتانيا ونزلنا فيه لاخر اشدود يتكفل بالشمال نوع من الصواريخ بيت الصواريخ بدل ما نستنفدها بالشمال ونروح فيها على هذا الشريط الساحلي هل يستطيع الكيان ان يصمد ان يتحمل هون العصب الحجري מין בדי רג'עת תני על עשר אל-חג'רי. במלחמת האזרחים בסוריה שלח את ארגונו להילחם שם כדי להציל את בשאר אסד, ובתמורה להמשיך לקבל דרך סוריה אספקה מאיראן. אל-חל אל-סיאסי פי סוריה יבדא וינתהי מע הראיס אל-דוקטור בשאר אל-אסד. سيد نصر الله لما مات زعيم ايراني صار يبكي اليوم السيد نصر الله كان عم يضحك على 170 شهيد בתוך לבנון הוא צבר לעצמו יותר סונים מתומכים בשנותיו האחרונות, אחרי שארגונו הופלל ברצח ראש הממשלה חרירי, ולמרות הקרע הולך וגובר, עם המחנה ההולך ונחלה של חרירי ותומכיו, נסראללה, בעורמה פוליטית, הצליח לארגן מחדש את הפוליטיקה הלבנונית, על ידי בריטי מנהיג אמל נבי ברי והמנהיג הנוצרי מישל אאון, שהובילה להישגים מצטברים בבחירות בלבנון, ואלה נתנו לחיזבאללה ולתומכיו כוח להכפיף את החלטות הממשלה למרותו ולמרות הנשיא אאון, שמאז פרישתו לפני כשנתיים נותר כס הנשיאות ריק. אנחנו לא נועד אסתיקלת אל-חוקומה אל-חליה. לא נועד זלק. בניסיון להרגיע את קולות האופוזיציה, נסראללה גם מחר ללבנון עם אשליות בקשר להיותו מגן לבנון ולא נציג איראן, ולא אחת נתפס אומר דבר והיפוכו בנאומיו. ואני על המסאוליתי אקול לכם, סאדיקן, إيران لا تتدخل في الشأن اللبناني موازنة حزب الله ومعاشاته ومصاريفه وأكله وشربه وسلاحه وصواريخه من الجمهورية الإسلامية في إيران אבל לא פחות מענייני לבנון היה לנסראללה קשב רב לכל מה שנעשה בישראל והוא שיווק את עצמו כמי שמכיר את החברה הישראלית כל כך טוב קורא את ישראל כמו ספר פתוח الوضع في كيان العدو بكلمه مختصره هو غير مسبوق حديث عن قرب الحرب الاهليه كان قبل كم شهر يحكوا احتمال حرب اهليه هلا بقول لك قريب حديث عن قرب الانفجار مين عم يحكي هذا رئيس الكيان مش صحفي اسرائيلي ان شاء الله ما بيكمل 80 سنه ولو شينا ادعته قام اخري شهوده بعقوبات ملحمه لبنان الثانيه ششغا بخيشوبه سأليني انه طيب لو كنت 11 تموز بتحتمل ولو 1% انه عملية الاسر بتوصل لحرب كالتي حصلت بتروح بتعمل عملية اسر بقول لك لا قطعا لا هذا اللي امس اللي هو شوي يعني 3 ارباع مجنون وزير الحرب الإسرائيلي أن هذه المقاومة في لبنان تملك من القدرة الصاروخية الهائلة والدقيقة التي يجعلها تمتد يدها من كريات شمونة إلى إيلات ובשנה האחרונה, הביטחון העצמי המופרז של נסראללה הוביל אותו פעם נוספת להרפתקה. לא תסעיד עסקר, ולא קטל, ולא ארטיאלת, ולא חרב שמלة. תסתطيع أن تعيد السكان الى الحدود ابدا السبيل الوحيد هو وقف العدوان والحرب على اهل غزه على ايمور اخרון של הקח שילם נסראללה אתמול בראשו מחליף זמני כנראה יהיה לו בזמן הקרוב אבל יורש שיוכל להיכנס לנעליו אין לחיזבאללה גם לא לאיראן